יש לכם כרטיס מועדון יו? הרווחתם! והפעם לקוחות יו יכולים לצאת ביולי למגה נופש במבצע מטורף. סוף שבוע מדהים בקרטים במלון 5 כוכבים, הכל כלול ב-333 אירו לאדם בהזמנה לזוג עם 2 ילדים. לקוחות אשראי יו נהנים גם מ-12 תשלומים שווים. לפרטים ולהרשמה התקשרו עכשיו כוכבית 5858. יו חוסך לכם בכל יום מחדש.